טבלה מעניינת עם חיסולו של המפקד הבכיר של חיזבאללה, שמשונה נקרא פואד שוקר, אבל מכונה, ככה כתוב, מכונה חאג' מוחסן. טוב, הדלקנו את חאג' מוחסן. אם כן, מה יצא ומה מלמד את הטבלה? דבר ראשון, השם חאג' מוחסן, כפי שכותבים אותו, עם א' חאג' ועם ו', כמובן, זה לא מופיע, אבל מופיע, אותיות מופיעות בלי הניקוד, שזה הרבה פעמים מוצאים בתורה, הרבה פעמים בלי האות ו', בלי האות י', בגלל שזה הניקוד שקובע, העיקר האותיות. אם כן, האותיות שמופיעות באמת זה האותיות העיקריות שלו, שזה חאג' מוחסן. יפה. טוב, אבל בדרך כלל מחפשים ממשהו. אז המעניין הוא שלאחרונה, מי שעוקב אחרי היוטיובים שלנו, ראה בפירוש שהבאנו את הזוהר, תיקוני זוהר, שמביא, שזה הביטוי שם, שדוד ראה את העתיד ואמר עלי פלשת יתרועי, הוא ראה את הפלישתים, כן, הפלישתים, שבעתיד ילחמו עם ישראל. עלי פלשת יתרועי, אומר הזוהר, זה מרמז והראיתם בחצוצרות, שזה פסוק ובמדבר. שלפי הספרי זה גוג ומגוג, כלומר הוכחות ברורות לכאורה שמה שיש לנו עכשיו במלחמה הזאת שביסודה היא עם הפלסטיני, אבל הנה כל העולם כבר גם מתאים גוג ומגוג עם מתן 70. בכל זאת, אז זה מה שמופיע פה, חאג' מוחסן עם גוג, גישה טובה עם גוג ועם חמאס, כמובן. המעניין ביותר זה שההופעות האלה הן הופעות בפרשיות השבוע שנקרא השבת. מטות, מסעי, כמה אותיות בדברים, אבל עיקרם בזה הוא פרשיות שקוראים אותם שלנו נחמה. ידוע מפורסם שלא נתייאש, יש לנו פתח גבולות הרחבים של ישראל, כן? ממש פסוקים נפלאים, לכם נתתי את הארץ הרשתה והתנחתם בארץ, פסוקים נפלאים על באמת נזכה לארץ רחת ידיים, ארץ זבת חלב ודבש, אבל הכל בתנאי שקיימה מצוות. בינתיים יש לנו מלחמה וצרות, יש לנו טרור, כן, טרור מופיע אפילו פעמיים פה, טרור מחבל. המעניין באמת שיופיע פה חאג' מוחסן, הרוצח, והתקווה שנו ברוך השם התקיימה, ימות הרוצח. ימות המצח, עמד במשפט, אחרי שרצח כל כך הרבה, ברור. יכול להיות המעניין, אתה לא מעניינת ואקטואלית, נו. ותקווה באמת שנזכה ממש למה שהתורה מבטיחה פה, לנחול את הארץ, להתיישב בה, גבולות רחבים, אבל מה נעשה, בינתיים יש לנו מלחמה. וזה מה שאומר הרמב״ם, הניסלם נגלים אליו בתשובה, הוא כבר הבטיח את התורה שיחזרו בתשובה. נו, התורה הבטיחה, נכון? כתוב ישב. ושבת את השם אלוקיך, בצר לך, כמו שראינו, עם שרוך הצרות האלה, בצר לך. מי יודע איזה צרות יביא אותי ישראל? לצערנו, הצרות מביא אותי ישראל לשובה, ששת הימים כמובן, יום כיפור שהביא הרבה בלי לשובה. נו, מי יודע מה יקרה? לא פשוט המצב עכשיו, אבל אל תשכחו שבחיזבאללה יש הרבה הרבה טילים, וזאת איראן, עומד מאחרי הכל. אם כן, טבלה חשובה וכדאי מאוד להתחזק באמונה כמה שאפשר,
כדי להזכה כבר למשיח ולגבולות הרחובים של ארץ ישראל, באמת להתנחל בארץ, לרשת אותם. כן, טבלה מעניינת ואקטואלית מאוד לימים האלה.